אני לא יודע איך חוגגים עצמאות מחר, מחילה שאני אומר את זה. אני לא יודע באיזה פרצוף חוגגים מחר עצמאות. קודם כל אין חשוב עצמאות. איזה עצמאות, עומרי? גם אני אוהב לשמוח. גם אני מחר יהיה עם הילדים שלי, ככה נדליק להם איזה, נעשה להם קצת ככה על האש. אבל אני לא חושב שמחר זה יום מתאים לצאת ולחגוג. אני מחנך את החברה הקרובים שלי, ולכל מי שפנה לה בשאלה, רבנו, מה עושים מחר? אמרתי להם, אמא, יש לכם דם יהודי, אם יהדות יש לכם בקרבכם, אם אתם אכפת לכם מהחיילים האלה, אם אתם אכפת לכם מההורים האלה, איך אפשר לחגוג? יש אנשים שהדם מותרי, יש אנשים שמפחדים מדפיקה בדלת בכל שעה. יש לי אבא, איזה אחד, אתמול דיבר איתי מוצאי שבת, אמר לי, רבנו, תן לי שיחת הרגעה, כפרה עליך, כפרה עליך, חברים, שנים, תן לי שיחת הרגעה. דיברתי איתו, אתה יודע מה הוא אמר לי בסוף, אני בכיתי. אמר לי, הרב, אני אגיד לך משהו שאתה יצחק עליי, אתה מכיר אותי. הוא אומר לי, אתה יודע שאני לא סוגר את הדלת של הבית, משאיר אותה פתוחה. משאיר אותה פתוחה. אני מהפחד שידפקו לי בדלת, אני אומר, אם כבר שיכנסו, לא רוצה לשמוע דפיקות בדלת. הבן שלו עכשיו בתוך רפיח. אומר לי, הפחד שידפקו לי בדלת. אתה יכול לא להגיד להם, אתה יכול לא להגיד עליהם קדושים? אתה יכול לא להצדיע לחיילים האלה? זה אנשים שבזכותם אנחנו יושבים כאן. זה אנשים שהולכים מוסרים נפש, הוא לא יודע אם הוא חוזר הביתה. יסודות של יהדות, הכרת הטוב. הכרת הטוב. אתם יודעים מה זה 25,000? יש להם אחים, אחיות, סבא וסבתא, אבא ואמא. ילדים, נשים, אלמנות. אתם יודעים איזה כמויות של אנשים בוכים היום? איך אפשר מחר לצאת לחגוג? במיוחד שאתה בתוך מלחמה. במיוחד שעכשיו אתה בתוך ימים שארבעה חיילים נקברו ביומיים האחרונים. אנשים ששקברו את הילד שלהם, אנשים שאלפי חיילים, הילדים בפנים, ואבא יושב כל היום רועד בסטרסים. איזה עצמאות? איך אפשר מחר לצאת לחגוג? עירייה מזמינה זמרים, עושים הופעות. תגידו, אנחנו שוגעים? זה זמן להופעות? זה זמן לריקודים? זה זמן לשמחות? דו לכם, גם מבחינת דין חינוך הילדים, זה לא נכון להוציא ילד מחר לחגוג. מה אתה מלמד אותו? שבזמן שחיילים, שהם אחים שלנו, ילדים של חברים שלנו, ילדים שלנו, נטבחים, נפצעים, מפונים פצועים, נקברים, נלחמים על העם הזה, על המדינה הזו, אתה הולך לחגוג, זה כפוי טובה, אתה מלמד את הילד להיות כפוי טובה. ילד צריך לדעת, אנחנו עכשיו בתוך מלחמה, החיילים הם קודש קודשים נלחמים, זה לא זמן לצאת לטייל. אתה רוצה בבית צד לשים משהו, לעשות משהו לילדים, באהבה, לא אמרתי לך תשב באבל. אבל לצאת עכשיו להפגין, להפגין איזשהו שמחה מרובה, עוללות, עירייה, מזמינה זמרים, הופעות. זה לא הזמן. מה אתה מלמד את הילדים את הדור הזה? מה אתה מלמד אותו? שאפשר לחגוג בזמן שאנשים מדממים? זה חינוך ילדים? זה ללמד כפיות טובה. אני לא מרשה לה, אמרתי לילדים שלי, מחר אתם לא יוצאים לשום מקום. אתם אצלי, איתי ביחד, אנחנו עושים, נפגשים, אוכלים. אתם רוצים טייל? בוא ניסע לאיזה מוצב של חיילים. רוצים טייל? בוא נחבקר חיילים, ניתן להם מתנות, ניתן להם בשרים. זה הטיול היחיד. למה? הילדים האלה, הבחורים האלה, יכול להיות שמחר לא חוזרים הביתה, או חוזרים בארון. אתה יכול טייל? אתה יכול לבלות? אתה יכול לרקוד? זה כפיות טובה. עיריות שלמות במדינה, מזמינים זמרים ב-300,000 שקל, עושים אירוע במיליון שקל. אני את המיליון שקל האלה, הייתי תורם לחיילים שישנו במקומות סודרים ולא בלולים. אין פה שכל, אומרי, אין פה עצמאות, אין פה כלום, אין פה היגיון בשום דבר. מפורק הכל.